יש מישהו שמסתובב בראש מורם בשבוע האחרון, אלו הם סטטיק ובנאל, למרות שגם כלפיהם יש לא מעט ביקורות. דניאל הרשקוביץ פגש אותם אתמול לשיחה על סטייל ומוזיקה, ועל הדרך גילה מאיפה הגיעה ההשראה לסינגל החדש. כמה זמן למדתם פורטוגזית בשביל זה? הוא הביא את זה, אני חושב שזה מולד אצלו. הוא לא רוצה להודות. אל תספר. שנייה לפני ששחררתם את הקליפ, האמנתם שזה יקבל כזאת תעודה וכזאת הצלחה? חד משמעית לא. אני חושב שפשוט אמרנו, אנחנו אוהבים את זה, אמן תזרמו כזה. כן, לא ישנו, אפשר להגיד ארבעה ימים. לפני שזה יצא. לא, אני ישנתי כמו תינוק. ככה זה רגע לפני שמוציאים שיר. אף פעם לא סגורים אם הוא יעבוד, אם יאהבו אותו, אם הוא יושמע. אפילו אם קוראים לך סטטיק ובנאל. בדיעבד? זה הפתיע אותך? מאוד כן, ברור שזה שום דבר לא צפוי. וגם זה עוד מוקדם, אתה יודע, השיר רק יצא. יש את הבאז הראשוני, והם מחכים לראות מה יהיה איתו. בלי עין הרע, בלי עין הרע. רק ביום ראשון זכינו להכיר את טודו בום, החדש של הצמד, ששבר את כל השיאים ברדיו וביוטיוב, והכתיר את השניים רשמית כסטארים הכי גדולים בתעשייה. איך יכול להיות שאתה רווק עדיין? אתה יכול להסביר לי את זה? מה זאת אומרת? למה? למה זה מוזר? אני מניח שאתה מקבל כאילו אלפי, אם לא עשרות אלפי פניות. אני מכיר 10,000 אנשים, פחות אני מכיר, שהם רווקים. שהם רווקים. אבל אחד שהוא כאילו סטטיק. לא, כאילו זה לא מעניין. אתה יודע, אחי, זה אהבה וכאלה, זה דברים שפשוט קורים, בלי תכנון. אבל גם ההצלחה המטאורית לא הפכה את סטטיאל לחסינים מביקורות ברשת. למשל, כמו זו על התלבושות בקליפ, שהזכירה לחלק מהגולשים את הפאוור ריינג'רס. Let's do this! וואו, כל אחד בעדה שלו. אני בעד אם היה מגזורד. אני רוצה מגזורד, בלי קשר לקליפ. לא, השאלה היא... אם זה היה מתוכנן, כאילו, אם כאילו זה היה... לא היה רפרנס, לא היה רפרנס. אם כן, איזה פאוור ריינג'רס אני? עברות. וואו, מתאים לי גם. ולי נתנו את טומי, נכון, הלבן. כמו תמיד, גם הפעם עלו לרשתות החברתיות המון סרטונים שמטרתם הייתה ללעוג לטודובום, מה שגרם למפיק של השיר ג'ורדי להגיב בפוסט בפייסבוק. ג'ורדי מאוד רגיש בנוגע למוזיקה שלו, כי זה באמת, אם אפשר להגיד עליו משהו שהוא חי את ה... אני חושב שהוא נולד עם קלידים, עשו ניתוח ועכשיו זה חלק מהאולפן. הוא פשוט מחובר לזה מאוד, וטבעי שהוא יגיב. בדרך כלל נגיב, ואנחנו לא... פחות. יד אחת עם הכוס ברביר! הכל בסדר, טודו בו! אני רואה את כל הסרטונים של כולם. כל הסרטוני תגובה, אני רואה הכל. הכל. קיצוני. ביקורת אחרת התייחסה לקול של סטטיק, שנשמע קצת שונה ממה שאנחנו רגילים לשמוע ממנו בדרך כלל. מכיר את זה שאתה צרוד? אז היה הפוך. במקום שאין לך קול, היה לי אובר קול גבוה. סתם, לא, סתם, אתה יודע, אנחנו אוהבים לשחק עם המוזיקה, פלצטים זה דבר מגניב לעשות. זה היה קצת מוזר. אנחנו רואים הרבה... מה, גם פרל עושה את זה הרבה, פרל וויליאמס. לא יודע למה זה זרם באולפן, פשוט קרה. זה היה מוזר לראות את סטלבו עושה קול של אישה, אבל אתה יודע, אין חוקים במוזיקה, זה היה מגניב. מצד אחד זה היה מוזר, אבל זה היה מגניב. אחרי זה אתה שואל למה אני עוד רווק, תמיד.